אז מה, הולך להיות קשה? קשה מאוד, אל תדאג, אני לא אגיע למעלה. ניפגש למעלה נראה לי. יאללה. אם לא הגעת למעלה, יושב לך כספך. יאללה. יאללה. איך עושים את זה? ומונוס. באמת. כן, הופה. טוב, אתי, אם את לא מתקדמת אני מפסיק לצלם כי ייגמר לי הזיכרון. ייקח זמן, אתה. לא.